אנחנו כאן המוני יהודים וערבים פלסטינים אזרחי ישראל כדי לדרוש הסכם הפסקת אש מיידי שיפסיק את המלחמה, שיפסיק את ההרג וההרס בעזה, שיחזיר בחיים את כל החטופים למשפחות שלהם. אנחנו כאן כדי להגיד שהדרך של המלחמה ושל הכיבוש נכשלה. הדרך הזו מביאה רק עוד הרג ועוד הרס, והיא מביאה לנו עתיד שאף אחד לא יוכל לחיות בו. אנחנו כאן כדי להגיד שהסכם הפסקת אש זה הדבר היחידי שיוכל להציל אותנו, גם את הפלסטינים וגם את היהודים. ואחרי הפסקת אש אנחנו דורשים לסיים את הכיבוש, לסיים את השליטה על מיליוני בני אדם שחיים תחת השליטה של ישראל מבלי שהם אזרחים ישראלים. לזה אנחנו קוראים שלום ישראלי-פלסטיני, וזו הדרך היחידה להביא ביטחון לכל האנשים שחיים כאן. רק שלום יוכל להבטיח לנו ביטחון, רק חיים של חירות, עצמאות ושוויון גם לפלסטינים וגם ליהודים יגרום לזה שכולנו נוכל לחיות כאן בשגשוג ובביטחון.